יגמח? תחתן אותו, כי הוא מסכן, הוא לא מוצא את עצמו בישיבה, הוא לא מוצא את עצמו, תחתן אותו! תגיד לי מה, בת ישראל זה גמח? גמח בטלנים. שעמם רבו, שתהיה משתכן לך אוכל, וזה בוא, שיהיה רבו שעמם בוא! הוא הפוך, בחורה ש... הוא כותב לו את אחת שכותבת לו, באמת לא ישמע הרב, אני אומר לה, גברת, יש לך בעיה נפשית, אתה אומר ראשי התוקף. יש לך בעיה נפשית, ואת צריכה לקחת כדורים. ואת שלא תבלי בעצמך, אל תדברי על שום שידוך. ככה, אחרי שאתה בלי בעצמך, זאת אומרת, את לא יכולה לפגוע בבחור, מה זאת אומרת, מה הדבר הזה? וגם, הוא אומר, צריך בן אדם להיות ישר, מה זאת אומרת, אתה מפיל אנשים בפח בגלל שאתה השטחן? אז הוא מתחיל לצאת שם על השטחנים. שטחנים, ידוע, כן. סיפרת לכם הרבה סיפורים שטחנים. מי שאומר את הדרשה בשבת, אז כן, נזרוק איזה אחד. איזה נוציא מהשטחן, איזה אחד נוציא מהשטחן? היה שטחן אחד. שהיה תותח, כל פקק מוצא לו בקבוק, כל דלי מוצא לו סמרטוט. תותח! יום אחד הגיע השטחן אחד לשתזר, אמר לו, תגיד לי, איך אתה כזה תותח? אמר לו, מה, אתה לא מכיר לשיטת, אני עובד בשיטת הניפוח. אני מנפח. אני לוקח דבר קטן, מנפח, ואז המחותנים מתלהבים, יאללה. שאלו לו. אמר לו, איך אתה עושה את זה? אמר, בוא, אני אעשה עכשיו סטאז' עוד מן מגיע לפה איזה אבא אחד, אני רוצה לתפור לו איזה קלחת עקומה. אני אגיד על הדברים, אתה מנפח. אני אומר, אתה מנפח, אני אומר, אתה מנפח, באמת ככה. מגיע אבא, אומר לו, השבצל הגדול, והשבצל הקטן, יש לו לדור. הוא נשמע, יש לי מיוחד קלה. צדקת, חבר לך על הזמן. הוא אומר, מה צדקת? היא למדה חברותה עם הרב קניאבסקי, מה יש לך את הפריעות? שנים, עוד בלומשה. הוא אומר לו, לא יותר מדי. זונת, לא יותר מדי, טמבל, לא יותר מדי. אומר כן, וחבל הזמן, גם אבא של הצדיק, מה הצדיק? אבא שלה לימד את החזון איש בתלמוד תורה, עכשיו אבא שלה בגיל 40. טוב, עכשיו משאיר, זוהב. אומר, ואבא שלה גם השיר גדול, אומר, מה השיר? רוטשילד? איך להתחיל? כל ההלוואות ממנו, מאבא שלה. אומר, שזה בעיה קטנה, יש לה איזה פלולה קטנה ליד אף, אומר, מה פלולה אחי? זה הר תבור לשמה, מה פלולה? ואז הבינו שלא תמיד זה טוב לנפח, כן? לא תמיד טוב לנפח! כן, זה אחד. יש עוד אחד, ידוע, יפה, אני אוהב אותו. בקצרה, כן, ידוע, אבל בקצרה. שבת, אתם תרביצו במשפחה, עשו שולחן שבת ארוך. תמתחו את הוורטים ככה, עם הרבה דברים יפים. היה איזה שטחן אחד. טוב, היה איזה אחד הגיע לפגישה, והוא היה... הגיע לפגישה, הוא ראה את הבחורה. והיא הייתה, היא עבדה בהייטק. היא אומרת לו, סליחה, כבודו, במה עוסק? הוא אומר לה, אני מוכר פלאפל. הוא אומר, פלאפל? אל תיפגע, זכות הסביך תגן בעדך, אבל אתה יודע, מה לך ולי, אתה יודע, אני הייטק, אתה פלאפל, אתה יודע. אמר לה, גברת, לא צריך, צריך זכויות, להתחבר לתחינה. כן, לא בכל יום מתרחש טרינה. אמר לה, היא אומרת, כן, אבל מי חיבר בינינו? אומר, נראה לי שאתה צריך להתבלבל, כי הפלאפל שלי קוראים לזה פלאפל טייק. שאתה נראה הייטק, פלאפל טייק, הוא עשה טקט בייק, ועיקר הצ'ייק, ויאללה טקטייק. היא אומרת, שמע, מצאת החן בעיניי, אהבתי את הוורטים, טייק, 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 מצאת החן בעיניי, יש לי בעיה עם אבא שלי, מה יש לאבא שלך, חונדולה, מה יש לו? אומרת לו, אבא שלי רוצה מקצוע מלומד, אבא שלי מאוד מאוד אוהב את המקצוע הרוקח. זה שמביא תרופות לאנשים. אומר, מה הבעיה, נגיד שאני רוקח. באמת, רעיון טוב, יושב בוורט, תגיד שאתה רוקח. טוב, יושב בוורט באמת, אבא שלך קרא שאתה קטן, במה כמו אתה עוסק? פרופשן, אין לי פרופשן, מה? אבל מה המקצוע שלך? אומר לו, אני... יש לי וגם היה לי. רוקח? רוקח? הר, הר, רוקח? אז מה? אני רוקח, או! אומר, חלום חיי! מה, במכבי? אומר, לא, בהפועל. אומר, מה, להפועל יש קופה? אומר, לא, הם עושים רוטציה עם מכבי. עכשיו, הכי קטע שעה בימין, כנראה שגם אבא צריך כמה כדורים מהבית מרקחת. רבותיי, שימו לב את הבקרה שם. שימו לב את הבקרה שם. הם יושבים, הכל בסדר, רוסים, שברו צלחת, הכל בסדר. אבל שבוע לפני החתונה, אתם יודעים, אין לשקר מרגליים. שבוע לפני החתונה נחשפה וגם קלטה נפשו של השבר היקר במנת פלאפל. ויתניע את רכבו וייסה בכיכר העיר, וייסה עיניו ויער שלט גדול, פלאפל טייק. ויאמר השבר בליבו, אעברה נא ואראה הפלאפל הטוב הזה בלבנון, אולי אפרקנו, אקרנפנו, אתקננו, אברר ניצוצותינו.
וירא החתן כי רכבו של חמיב מתקרב, ויאמר החתן בליבו, אכלנו את הדוד. מה עושים? אבל ישראלים זה ישראלים, כן? זה ישראלים שלהם מזות. אמרתי לכם, מה פעם ישראלי, אמריקאי וסומלי, ובמסעדה. ישראלי, חוצפה, אמריקאי, שפע, סומלי, יש שם עוני, מחסור. פתאום יצא המלצר, אומר, סקיוז בי, אמסורי, סליחה, סקיוז בי, אמסורי, סליחה, יש מחסור בבשר. אז הסומלי שואל, סקיוז בי, what is בשר? מה זה בשר? האמריקאי שואל, מה זה מחסור? היהודי שואל, מה זה סליחה? מה אתה מתכוון, מה זה סליחה? עוד הגיע הקטע, עכשיו חביב התקרב, מה יעשה? מה עשה? לקח מלא מלא כדורי פלאפל, טק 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 טק, שם בתור ברמידה. אמר, הוא התקרב, אני אתן לו פיתת ביס, שתי כדורים, שלח אותו. וילך לו אל ארצו. ככה אמר, קיצור, רבו יסאו הגיע, טוב, תן לי בקשה פלאפל, הוא עושה כל אחר. אין שום בעיה, עשה איזה כל תדע שגוזל חולה. פתאום הוא אומר, אתה יודע מה? בא לי בלי לחם, שים לי 50 כדורים. זה נקרא תאונת עבודה. אומר לו, זה לא בריא. לא בריא. אומר לו, מה, אני את הרוקח? רוצה להגיד לו לפי מה שדיברנו, כן, אבל לא בפורמט הזה. בקיצור, רבותיי, אין מה לעשות, זהו, אכלנו אותה. אבל תראו מה זה ישראלים. רבותיי, הוא צריך להיות רוקח, לחלק כדורים לאנשים, כן? שימו לב מה הוא עושה, חבר'ה. לוקח, מוריד את הכדורים, טק, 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 אחת לאחת, אחת לשתיים. פתאום הוא אומר, יואו, חתני יקר, מה אתה עושה כאן? מה, אתה לא רוקח? הוא אומר לו, כן, שנייה, שנייה, שאני רוקח, כן. שימו לב, שלושה כדורים אתה לוקח בבוקר. שלושה כדורים אתה לוקח בערב. ועם האמבה אתה לוקח את זה בצהריים, כן? הכל בסדר גמור. זה פלאפל אלטרנטיבי של הקופה, משהו מיוחד. זה יודעים להסתדר. המערוש המדבר על שטחנים, אש. מה אתה מפיל בחור בפח? מה אתה מפיל בחורה בפח? רבותיי, פעם אחת שאלו את רפאי גילבסקי על סמארטפון. אם התגלה של החתן יש סמארטפון, בין האירוסין לחתונה. הוא אמר, ואם היית מגלה שיש בעיה שהוא לא יהודי? אם היית מגלה... עכשיו אני לוקח את זה, אתם יודעים, אני אוהב לעשות סלט מהסלט. תראו מה, איזה מפחיד להתחבר עם אחד כזה, למה? הבן אדם הזה יודע ביודעין שהוא הולך להסתבך, למה? כי הוא יודע מה חושבים עליו. הוא יודע! הוא יודע שעוד מעט שידוכים, הוא יודע שבפרט עם הציבור החרדי. יודעים מה הכל, חביבי. יש דברים שאתה על עצמך לא יודע והם יודעים. זה לא בשביל לחפור, זה נטו לעזור. לעזור לעצמם, לדעת מה קורה איתך. חשוב מאוד, זה גם חסד, לא? רבותיי היקרים, אתה יודע שזה הדרך, זו הדרך, ואתה הולך! וואי, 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 וואי. לא יודע, שים לב טוב, עם מי אתה מתחבר? אתה לא, מתחבר עם בן אדם שיודע שהוא לוקח בעצמו את הבית שלו, ואת האישה שלו, ואת הילדים שלו, כי הוא יודע שבדרך הזאת שהוא הולך, כמובן, אם אדם עושה תשובה, נמחק, הכל נגמר, אבל בן אדם לא בכיוון. יהיה בסדר, זורם, מה יהיה? מה שיהיה יהיה. מה שיהיה יהיה, איך אמר רוסי ברגן הצדיק? שהיה זה סופר סתם, כן? סופר סתם שיש לו מכשיר מוגן. אמרו לו, שמה אתה צריך מכשיר? אמרו, תשמע, צורכי פרנסה, מה צריך פרנסה, מה אפשר לעשות? צריך פרנסה. אמרו לו, הפוך, אם יראו אותך, יראה שמיים שיש לך מכשיר מוגן, לא יקנו, ואז אין לך פרנסה. אמרו, תשמע, פרנסה מהשמיים. באותו דיבור, בלי להתבלבל. זה נקרא, מטומטם עם תעודות. עבד מבחן בהצלחה. רבותיי.